מאמה, היא רצתה לראות אותך. זה מה שהיא משליחה אתה לא חייב לבכות הרבה, חמודי. אני רושם. למה? תקשיב, היות ואנחנו יודעים שקלקלת לנו את הכל וניסיתם לקלקל את הכל, נתנו לכם, תבינו, היה נטרפתי לפני רבע שעה שאני בא אליו עם אמא שלך. לא, בסוף הוא כבר צעק ונשבר, ואנחנו יודעים שאתה הכנת ארוחת בוקר והכל, תעזוב, אנחנו יודעים את הכל שניסיתם. אתמול בלילה דיברת